שלום, אני דוד, והיום נדבר על ייצוג גרפי של מתיחות וקיבוצים אופקיים. על מה אנחנו מדברים? תכף נראה במעבדת הגאוגברה הבאה. יש לנו פה מערכת הצירים עם גרף הסינוס מסורטט על זה, והמטרה שלנו לראות מה קורה כאשר אנחנו מציבים סינוס של bx. אנחנו רוצים לראות מה קורה כאשר b נמצא בפנים, איך הוא משתנה. כרגע אנחנו רואים ש-b שווה ל-1, b שווה ל-1, זה אומר שבעצם זה סינוס x, ואם אני אציג אותו, אנחנו מקבלים אותו בדיוק על פניו. מה יקרה אם אני מגדיל את b, והופך אותו, נאמר, ל-2? זה אומר שבעצם אני אמור לכווץ את הגרף פי 2. בואו נראה שזה באמת עובד. אכן הוא מתכווץ, ותשימו לב שקיבלתי בדיוק את הגרף של סינוס מכווץ פי 2. איך אני יודע שמכווץ פי 2? נקודת האמצע שלי היא כמובן ראשית הצירים. הסינוס חתך פעם ראשונה את ציר ה-x ב-180 מעלות, הסינוס המכווץ חתך פעם ראשונה ב-90 מעלות. הסינוס חתך פעם שנייה ב-360 מעלות, הסינוס המכווץ פי 2 חתך את זה פעם שנייה ב-180 מעלות. אותו דבר בדיוק נמצא בצד השלילי. הסינוס חתך פעם ראשונה את ציר ה-x במינוס 180 מעלות, הסינוס המכווץ חותך אותו במינוס 90 מעלות. למעשה, מה שקיבלתי זה את הגרף המקורי, מכווץ באופן אופקי פי 2. זה משאיר לנו כמה דברים שווים, וזה משנה לנו הרבה דברים. מה שנשאר שווה זה כמובן קו המקסימום, שנשאר 1, בכל מקרה. גם קו המינימום נשאר מינוס 1, כפי שהיה קודם. המקסימום והמינימום לא השתנו בכלל. אבל מלבד זאת, המון השתנה. נקודות החיתוך עם ציר x השתנו לגמרי. נקודות המקסימום, ה-x שלהם השתנה, ה-y נשאר אותו דבר. בגלל שנקודות המקסימום והמינימום השתנו, תחומי העלייה והירידה השתנו. הנה, הסינוס באופן מקורי, תחום העלייה שלו, הוא ממינוס 90 מעלות ועד פלוס 90 מעלות. אחרי שקיבצנו אותו פי 2, הוא ממינוס 45 מעלות ועד פלוס 45 מעלות. תחום העלייה קובץ פי 2. תחומי החיוביות השתנו. מלכתחילה, התחום החיוביות של הסינוס היה בין 0 מעלות לבין 180 מעלות. זה התכווץ פי 2, וזה רק בין 0 ל-90 מעלות. ובין 90 מעלות ל-180 מעלות, זה תחום שליליות. כפי שהיה במקור, בין 180 מעלות לבין 360 מעלות. יוצא מזה שהמון דברים משתנים כתוצאה מזה שכפלתי את ה-x פי 2. זה יקרה גם אם אני כופל אותו פי 3. אם אני כופל אותו פי 3, אני צריך לקבל את הסינוס מכווץ פי 3, כלומר נקודת החיתוך עם ציר ה-x צריכה להיות ב-60 מעלות. בואו נבדוק שזה אכן מתממש, נתקרב ל-3, וואלה. זה באמת חתך את זה ב-60 מעלות פעם ראשונה, וב-120 מעלות פעם שנייה, וב-180 מעלות פעם שלישית, וב-240 מעלות פעם רביעית. ואני רואה שהמחזור של סינוס 3x, כל כולו הוא רק 120 מעלות. הוא לא כל ה-360 מעלות שהיה לי מלכתחילה עבור הסינוס. שוב, גובה המקסימום נשאר אותו דבר, 1. גובה המינימום נשאר אותו דבר כמו קודם, מינוס 1. אבל מלבד זאת, הכל השתנה. נקודות החיתוך עם הצירים השתנו. תחומי החיוביות השתנו. תחומי השליליות השתנו. תחומי העלייה השתנו. תחומי הירידה השתנו. גודל המחזור השתנה. אותו דבר יקרה גם אם אני מגדיל את ה-b ומכווץ אותו עד כדי נאמר 6. בצורה כזאת קיבצתי את הסינוס פי 6, ובאמת אני רואה שהוא גמר מחזור שלם תוך 60 מעלות. ומחזור שני עד 120 מעלות. ומחזור שלישי עד 180 מעלות. ובעצם נכנסים לי 6 מחזורים עד למחזור האחד של הסינוס. כלומר, באמת, הכל קובץ פי 6. אותו הדבר בדיוק יקרה גם עם הקוסינוס.
בואו נחזיר את ה-b להיות 1 לרגע. ניפרד מהסינוס לרגע, נציג את הקוסינוס, ונציג גם מה קורה לקוסינוס כאשר אותו אני מקווץ. מה קורה כאשר b נהיה 2? אותו דבר כמו הסינוס. קיבלתי את אותו גרף מקווץ. המקסימום נשאר ב-1. המינימום נשאר ב-1, אבל מלבד זאת, כל נקודות החיתוך השתנו. כל תחומי העלייה והירידה השתנו. כל תחומי החיוביות והשליליות השתנו. ואותו דבר יקרה אם אני מקווץ את זה עד פי 3. אני מקבל בעצם שהמחזור של הקוסינוס שמתחיל פה ונגמר פה ב-120 מעלות, ומחזור שני נגמר פה ב-240 מעלות, ומחזור שלישי נגמר פה ב-360 מעלות. כלומר, לתוך 360 מעלות נכנסים 3 מחזורים של קוסינוס 3x. לתוך מחזור אחד של קוסינוס נכנסים 3 מחזורים של קוסינוס 3x. ואותו דבר יקרה, או דבר דומה יקרה אם אנחנו מגדילים את זה פי 6. קיבצתי את כל הגרף פי 6, הכל השתנה, חוץ מהמקסימום והמינימום שנשאר ב-1 ו-1. גודל המחזור השתנה, ואיתו נקודות החיתוך עם הצירים, איתו החיוביות, איתו תחומי השליליות, איתו ערכי ה-x של המקסימום ושל המינימום. מה יקרה אם אני כופל במספר שקטן מ-1? איך ישתנה הקוסינוס? כנראה במקום להתכווץ, הוא ימשיך בכיוון ההפוך וכנראה יתרחב. נביא אותו נאמר לחצי. מה קרה לקוסינוס? נעלים ברגע את הסינוס. מה קרה לקוסינוס? הוא נהיה רחב פי 2. מתחתי אותו פי 2 לרוחב. נקודת המחזור מתחילה מפה, ונגמרת אי שם בצד ימין מעבר למה שאני יכול לראות. אני יכול להסתכל על מחזור אחר. מחזור שמתחיל במינוס 180 מעלות, עולה, יורד וחוזר לעצמו ב-540 מעלות. כלומר, אני רואה שהגודל של המחזור נהיה פעמיים 360 מעלות. נהיה 720 מעלות. כלומר, כאשר אני כופל את הקוסינוס, את ה-x בתוך הקוסינוס, פי חצי, זה אומר שאני מרחיב את הקוסינוס פי 2. ואם אני ארחיב אותו עוד יותר, פי 0.3, פי 0.2, בעצם אני מקבל את הקוסינוס רחב פי 5, ואותו דבר יהיה נכון גם לגבי הסינוס, שהוא רחב פי 5. גם הקוסינוס וגם הסינוס מתרחבים כאשר כופלים את ה-x שלהם במספר קטן מאחד, ומתכווצים מאוד כאשר כופלים אותם במספר גדול מאחד. נחזור למצגת. מה שראינו, כאשר כופלים במספר חיובי, אם הוא גדול מאחד, אז הגרף מתכווץ אופקית. אם הוא קטן מאחד אבל גדול מאפס, הוא דווקא מתרחב. מה שנעשה עכשיו, נראה מה קורה כאשר כופלים במספר שלילי. ואת זה נראה במעבדת הגיאוגברה הבאה. אנחנו מסתכלים שוב על הגרף של הסינוס, ואני שואל את עצמי כרגע, מה יקרה כאשר אני כופל את ה-x במספר שלילי? למשל במינוס 1. איך ייראה הגרף של סינוס של מינוס 1 כפול x? זה בעצם הייתי צריך לדעת כבר. סינוס של מינוס x אמור להיות שווה למינוס של סינוס x. כאשר אני כופל אותו במינוס 1, אני בדיוק מקבל את השכפול של גרף הסינוס בסימטריה הפוכה. החלק העליון הפך להיות תחתון, החלק התחתון הפך להיות עליון. קיבלנו פשוט העתק סימטרי של גרף הסינוס. למעלה הפך להיות למטה, למטה הפך להיות למעלה. תחום עלייה הפך להיות תחום ירידה. תחום ירידה הפך להיות תחום עלייה. חיובי הפך לשלילי, שלילי הפך להיות חיובי. מקסימום למינימום, מינימום למקסימום. הכל יתהפך מלבד נקודות החיתוך עם צבע X. מלבד זאת הכל יתהפך. מה יקרה אם עכשיו אני לא אבחר דווקא את מינוס 1, אלא אני אקח, נאמר, מינוס 2,
כנראה זה יהיה בדיוק השכפול ההפוך של סינוס 2x. סינוס 2x אמרנו שזה קיבוץ פי 2 של סינוס x, ולכן סינוס של מינוס 2x צריך להיות קיבוץ פי 2 של מה שקיבלנו עד כה. בואו נראה מה אני מקבל. הייתי צריך להזיז את זה לכיוון ההפוך. אכן, כאשר b שווה למינוס 2, קיבלתי את אותו גרף של סינוס מינוס x מקובץ פי 2. כשאני אקח אותו למינוס 3, אני אקבל את אותו גרף מקובץ פי 3. כאשר אני אקח אותו למינוס 6, אני אקבל את אותו גרף מקובץ פי 6. הכפל של x במספר שלילי עושה שני דברים לגבי הסינוס. הוא גם הופך אותו מעלה, מטה, מטה, מעלה, וגם מקבץ אותו בעת ובעונה אחת. זה מה שקורה כאשר כופלים את ה-x בתוך הסינוס במספר שלילי. עכשיו, שאלה, מה יקרה עם הקוסינוס? מה יקרה עם קוסינוס כאשר אני אציב בו מינוס 1? בואו ניפרד לרגע מהסינוס ונציב את הקוסינוס. איך לדעתכם ייראה הקוסינוס של מינוס x? לכאורה אנחנו אמורים לדעת איך נראה קוסינוס של מינוס x. נראה אותו דבר. כי קוסינוס של מינוס x שווה לקוסינוס x. תמיד. ולכן זה בול אותו דבר. אם עכשיו אני אקח מינוס 2, אני פשוט אקבל את הגרף הזה מקובץ פי 2. אם אני אקח מינוס 3, אני אקבל אותו גרף מקובץ פי מינוס 3. פי 3. אם אני אקח מינוס 6, אני אקבל את אותו גרף מקובץ פי 6. בעצם, כאשר אני כופל את המקדם של הקוסינוס במספר חיובי או במספר שלילי, אין הבדל. כי קוסינוס של זווית חיובית וקוסינוס של זווית שלילית, אם הערך המוחלט של שתי הזוויות האלה שווה, הקוסינוס הוא אותו קוסינוס. בסינוס, כמו שראינו, נוצר הבדל. אבל בקוסינוס אין הבדל. ואת זה אנחנו צריכים לזכור. נחזור למצגת. נסכם. מה שראינו בעצם, שכאשר אני כופל את הקוסינוס במספר b, בין אם הוא גדול מ-1 ובין אם הוא קטן ממינוס 1, זה מתנהג בדיוק באותה צורה. זה מתכווץ. כאשר אני אכפול את הקוסינוס, את ה-x שבתוך הקוסינוס, במספר b, שהוא בין 1 לבין מינוס 1, זה יתפשט. שוב, חיובי, שלילי, זה מתנהג אותו דבר. קוסינוס של x, קוסינוס של מינוס x, אותו דבר. זה לא המצב שיש לנו בסינוס. בסינוס, כאשר אני כופל במספר חיובי, גדול מ-1, אני מקבל קיבוץ. כאשר אני כופל במספר חיובי, קטן מ-1, אני מקבל מתיחה. אבל כאשר אני כופל במספר שלילי, אני מקבל אפקט כפול. גם קיבוץ או מתיחה, וגם התהפכות מעלה-מטה. זה למעשה מסכם לנו את כל מה שקורה לגבי קיבוצים ומתיחות אופקיים של סינוס ושל קוסינוס. תודה רבה, אני דוד פיילכנפלד, נתראה בהמשך.